כאשר עצמו לשורשי הנשמות של ישראל, צריך לדע מקור כל הנשמות ומקור חיותן, מאיכן כל נשמה ונשמה מקבלת חיות. קודם בעצם הסברנו שכדי שבן אדם יוכל שתהיה לו ממשלה מלכים, לשם כך בעצם הוא צריך לקשר את עצמו לשורשי כל הנשמות, וכבר הסברנו מה זה אומר, ועכשיו בעצם רבי נחמן יבהר את העניין. רבי נחמן אומר, אם אתה רוצה לקשר את עצמך לשורשי כל הנשמות, אתה אומר, אני רוצה להיות מקושר לשורש כל הנשמות, לשם כך אתה צריך לדע את המקור של כל הנשמות ומקור חיותה, מאיכן כל נשמה ונשמה מקבלת חיות. וכמובן, שבפשוטו, מאיפה כל נשמה ונשמה מקבלת חיות? כל נשמה ונשמה מקבלת חיות מהבורא. זה מה שאתה צריך לדעת. אם אתה תבין מה זה הבורא, כי לדעת שהנשמה מקבלת חיות מהבורא, זה לא מעלה ולא מוריד בקטע של תקשר את עצמך לשורשי הנשמות. כולם יודעים במרכאות, שכל העולם כולו מקבל חיות מהבורא. אבל האם זה עזר למישהו במשהו? זה לא עזר אף אחד בשום דבר. לדע מקור כל הנשמות, הכוונה אתה צריך לדעת את זה, אתה צריך להבין מה זה אותו בורא שממנו כל הנשמות מקבלות חיות, מה זה מהות הבורא, אילו הידתי ואיטיב, מה זה מהות הבורא, אתה צריך לדעת אותו כדי שתוכל להיות הוא, כדי שתוכל לחוות שלמות, לשם כך אתה צריך לדעת את הבורא, אתה צריך לדעת מה זה הבורא כדי שתוכל לחוות שלמות. כי מכאן כל נשמה ונשמה מקבלת חיות מהבורא. והעיקר, ועכשיו מה בן אדם יעשה בפועל? אז בן אדם יגיד, טוב, איך אני יכול לקשר את עצמי לדעת את שורש כל הנשמות? אז רבי נחמן אומר, והעיקר, לדע כל מפורסמי הדור. כי אם אינו יכול לדע ולקשר עצמו בפרטיות עם כל נשמה ונשמה, צריך לקשר עצמו עם כל מפורסמי ומנהיגי הדור. כי הנשמות נחלקים תחתם, כי כל מפורסם ומנהיג הדור, יש לו כמה נשמות פרטיות השייכים לחלקו, וכשמקשר עצמו מפורסמים, הוא מקושר עם כל פרטי נשמות ישראל. מה בעצם רבי נחמן אומר כאן? קודם כל, מה זאת אומרת בפרקטיקה לקשר את עצמו לשורשי הנשמות של ישראל? אז קודם כל, אמרנו, כוונה להבין מה זה בעצם הבורא. זה נקרא לקשר את עצמו לשורשי הנשמות. ואם ניתן את זה מאוד פרספקטיבה, אז אמרנו, הנשמות, לדוגמה, מה זה נשמות ישראל? נשמות ישראל, הכוונה, השכל של הבורא שנמצא בבריאה. זה נקרא נשמות ישראל. החיות שמחיה את העולם קיים בשביל ישראל, זאת אומרת, העולם קיים בשביל השכל, בשביל מה העולם קיים? בשביל הרצון, למה העולם קיים? בגלל הרצון של הבורא, כי הבורא רוצה שהעולם יהיה קיים. עכשיו, כשאנחנו רואים שהעולם קיים בשביל נשמות ישראל, הכוונה היא הרצונות של הבורא שמלובשים הבריאה. השכל של התורה של הבורא שמלובשת הבריאה, זה הכוונה נשמות ישראל. ובן אדם צריך לדע, לקשר את עצמו לשורשי הנשמות, בן אדם צריך להגיע למצב שהוא תמיד יהיה מחובר לשורש הנשמות. שבכל דבר ודבר שקורה לו בעולם, שהוא תמיד יבין איך בזה מלובש הבורא. מה השכל של הבורא שמלובש בדבר הזה? בכל דבר ודבר. בכל דבר ודבר, בכל צמצום בעולם, יש תמיד איזה שכל מסוים. ולמה צריך לגלות מה זה אותו שכל שמלובש בכל דבר ודבר. שזה נקרא לדעת מקור כל הנשמות ומקור חיותן. לדעת מה מחיה את הדבר הזה. נגיד שמישהו עכשיו יש בחדשות איזה משהו. בן אדם צריך ליהנות מזה, צריך ליהנות משהו מהחדשות, צריך ליהנות ממישהו מקלל אותך, צריך ליהנות מזה שמישהו מקלל אותך, הוא משבח את המלך בכלל. עכשיו, איך אתה יכול להפוך את הקללה שקיללו אותך לשבח של המלך, איך אתה יכול? וליהנות מזה, או לקבל חיות מזה שמישהו קילל אותך, לקבל חיות מזה שקרה נגד רצונך, איך אתה יכול? על ידי שאתה יודע את שורש הנשמות של הדבר, על ידי שאתה מבין מה השורש, מה השכל שיש בדבר הזה, ככה אתה בעצם מחיה את עצמך עם השורש שמלובש באותו דבר. עכשיו מה יגיד? שזה בעצם אומר, בן אדם צריך להבין את הסיבה של כל דבר ודבר שקורה בעולם. זה בעצם הכוונה. עכשיו מה יגיד בן אדם? בן אדם יגיד, כן, אבל אני לא יכול להבין את כל המציאות, אבל אני לא יכול להבין את כל התהליכים, אבל אני לא יכול להבין את כל השכלים. אז מה רבי נחמן אומר לו? רבי נחמן אומר לו, בעיקר לדעת כל מפורסמי הדור, שם כל בפשיטות, הכוונה היא, תקשיב, אם אתה לא מסוגל לקשר את עצמך לשמות ישראל, תנסה לקשר את עצמך למפורסמים. כי הנשמות מקושרות אליהם. אם תקשר את עצמך למפורסמים, המילה גם תהיה מקושר לנשמות שתחתיהם. אבל הפירוש הוא, הכוונה היא, אם אתה לא מצליח להבין את החוקיות שלפיו פועל כל דבר בעולם, אז תנסה להבין את החוקיות הכללית שלפיה פועל העולם,
וממנה תתחבר לשור. זאת אומרת, איך זה עובד? נגיד בחוקה פיזיקה, יש חוק אחד, שהוא הרצון של הבורא. מתחתם מתפצלים לחוקים, מתחתם עוד חוקים, מתחתם עוד חוקים, מתחתם עוד חוקים. רבי נחמן אומר, אתה צריך לדעת לקשר עצמך לשור של שמות ישראל. מה זאת אומרת? יש לנו חוק אחד, שהוא מתפצל למלא חוקים, מלא חוקים, מלא חוקים, עד שבא לידי ביטוי בכל דבר ודבר שקורה בעולם. זה נקרא בעצם השור של שמות ישראל שמלובש בכל דבר. עכשיו, בן אדם צריך להגיע למצב שבכל דבר ודבר שקורה לו ברמה האחרונה של הנפרדות, שהוא יראה איך בזה מלובש השורש הראשון, הרצון הראשון. זה מה שבן אדם צריך להגיע. עכשיו, אלא מה? שבן אדם לא יודע לעשות את הקשר שבין הדברים. הוא לא יודע איך עכשיו בדבר הזה מלובש הבורא. אז מה רבי נחמן אומר לו? רבי נחמן אומר לו, תנסה להבין את החוקיות הכללית שלפי הפועל העולם. כי מה אמרנו? אמרנו שמלאכים זה מבחינת החוקיות שלפי פועל העולם. ומי שרוצה לשלוט על המלאכים צריך לאחוז בשורש של המלאכים, שזה בעצם הבורא. ואיך תצליח להגיע לשורש? על ידי שתנסה להבין את החוקים הכלליים שלפי פועל העולם. כי יש, ניתן דוגמה. נגיד לדוגמה, בן אדם רע לו בחיים. אחת מהסיבות שרע לאדם בחיים זה כי יש לו בעיות עם המערכת יחסים עם אשתו, עם הילדים שלו, עם השכנים שלו, עם הבוס שלו. עכשיו, מה זה אומר? זה אומר שהמלאכים שולטים על האדם. החוקיות של מערכת היחסים היא שולטת על האדם, היא מבלילת את האדם. רבי נחמן אומר, אתה צריך לשלוט על המלאכים, אתה צריך לשלוט על החוקיות של המערכות יחסים, אתה צריך להיות מעל החוקיות. למה? כי אם רע לך, זה בגלל שאתה חורש עם מישהו שולט עליך. אתה צריך להיות בשורש, שאתה שולט על החוקיות, לא החוקיות שולטת עליך. ואיך תגיע לזה? על ידי שתבין את החוקיות שיש בכל תא תהליך. זאת אומרת, שאם נגיד אשתך צעקה עליך, אתה צריך להבין מה השכל שבגללו היא צעקה עליי. אם הבוס שלך החמיץ עליך פנים, מה השכל שבגללו הבוס שלי החמיץ עליי פנים? זה בעצם הכוונה להבין את שורשי נשמות ישראל שיש בכל דבר. לקשר את עצמך לשורש. כי בסופו של דבר, אם אתה תבין את הכל, בסופו של דבר אתה תגיע לבורא. עכשיו אני אומר, כן, אבל אני לא יכול להבין את כל הפרטים האלה. אז מה נעשה? ומה שבעצם רבי נחמן אומר זה תנסה להבין את המפורסמים. מה הכוונה המפורסמים? תנסה להבין מה אתה יודע. לדוגמה, אם אשתך צעקה עליך, אתה אומר, לא מבין למה היא צעקה עליי. רע לי, צעקה עליי, למה? הולך לנגד רצוני, צעקה עליי. אוקיי, אתה לא יכול להבין מה הנשמת ישראל שמלובשת במה שהיא צעקה עליך. איזה שכל מלובש, איך הבורא בכבודו ובעצמו, איך השבח שלו מלובש בזה שאשתך צעקה עליך. איך השבח של הבורא מלובש בזה שאשתך צעקה עליך. איך זה מלובש? אתה לא יכול להבין. אז רבי נחמן אומר, תנסה להבין את המפורסמים, תנסה לגלות את מה שאתה כן יודע. לדוגמה, תשאל את עצמך, למה בכלל אנשים צועקים אחד על השני? למה בכלל אשתי צועקת עליי? בוא נניח נגיד לדוגמה, למה אשתי צעקה עליי דווקא בצורה הזאת, זה הצמצום האחרון. או למה הרגשתי ככה, כשהיא צעקה עליי ככה, זה הצמצום האחרון. מעליו, זה נגיד למה אשתי בכלל צועקת עליי. מעליו, המלאך שמעליו, החוקיות שמעליו זה למה בכלל אנשים צועקות. החוקיות שמעליו זה למה בכלל בני אדם צועקים. החוקיות שמעליו זה בעצם למה בכלל יש תהליכים של אלימות. החוקיות שמעליו יש עוד חוקיות ועוד חוקיות עד שתגיע לשור. זאת אומרת, רבי נחמן אומר, אם אתה לא מצליח ואתה לא מסוגל להבין את הפרטים של כל דבר, אז תנסה להבין את החוקיות הכללית. קודם כל, לפחות תנסה להבין את החוקיות הכללית. באופן כללי, למה בכלל אנשים צועקים? למה? מה הסיבה? מה מניע אותם? תנסה להבין ולהעמיק ולהעמיק ולהעמיק, כי זה מקושר לשורש. ואם תגלה את החיבור הזה, בסופו של דבר גם תראה איך זה בא לידי ביטוי בתהליך הסופי. זה נקרא לדע את המפורסמים. זה הכוונה לדע את המפורסמים. ורבי נחמן עכשיו מוסיף ואומר, זאת אומרת, לדע את המפורסמים פירושו להבין את השכלים, את החוקיות, שהיא בין החוקיות הראשונה, שזה הרצון של הבורא, לבין החוקיות האחרונה, שזה בעצם הדברים שקורים לך ביום יום. באמצע יש עוד שכלים מסוימים. ורבי נחמן מוסיף ואומר, אך צריך לדע ולהכיר את המפורסמים, כי יש כמה מפורסמים שהם בשקר, והם רק על ידי הזות, כמו שאמרו באותה זיכרונם לברכה, הזות מלכות בלא תאגה. הזות זה מלכות בלא כתר. מה רבי נחמן אומר פה? רבי נחמן אומר, אמרתי לך שאתה צריך להכיר את המפורסמים, אבל אתה צריך לדעת איזה מפורסמים אתה מכיר, כי יש מפורסמים שהם על ידי שקר. מה זאת אומרת מפורסמים שהם על ידי שקר?
הכוונה היא שבפועל בן אדם אומר, כן, אני מבין את החוקיות למה יש לי תשועה קטנה, אני מבין את החוקיות, אני מכיר את המפורסמים, אני יודע את החוקות השכל המפורסם למה יש לי תשועה קטנה, אני יודע למה אנשים צועקות. אבל רבי נחמן אומר, זה, אתה צריך לדעת להבדיל מה זה שכל אמיתי ומה זה שכל של שקר. כי יש שני סוגי מפורסמים. יש מפורסמים שהם בשקר ויש גם מפורסמים אמיתיים. מצד האמת, המפורסם היחיד האמיתי בעולם זה הקדוש ברוך הוא. רק השכל של הקדוש ברוך הוא זה המפורסם היחיד האמיתי. כל השאר, כולל כל השאר, כל השכלים, לא רק כל האנשים שיש בעולם שזה שקר, לא רק כל העולם זה שקר, אלא כל השכלים שמנהלים את העולם זה שקר. כולם זה מפורסמים של שקר. כולם לוקחים קרדיט על משהו שלא מגיע להם. אם לדוגמה, האש שורפת את הנייר, ואומרים, למה הנייר נשרף? כי האש שרפה אותו. זה נקרא מפורסמים של שקר. איפה פה מפורסם של השקר? האש היא המפורסם של שקר, היא מפורסמת כזאת ששורפת ניירות, אבל זה לא נכון, זה לא האש שרפת הנייר, זה הבורא עכשיו רוצה שהנייר יהיה שרוף, מה זה בכלל קשור לאש? הבורא רוצה שיהיה אש, הבורא רוצה שיהיה נייר, ועכשיו הבורא רוצה שהנייר יהיה שרוף, מה זה בכלל קשור לאש? כל החוקיות של העולם זה נקרא מפורסמים של שקר, כל חוקי הטבע זה נקרא מפורסמים של שקר, כל השכל של העולם, השכל של האדם, השכל של האדם זה מפורסם של שקר. כשבן אדם אומר, הנה ימינה, הנה שמאל, זה נקרא מפורסם של שקר. למה? כי הבחינת מקום אצלך, המקום והזמן, הם מפורסמים של שקר. מי המפורסם היחיד האמיתי בעולם? הקדוש ברוך הוא. מי מסתיר את הקדוש ברוך הוא? המקום והזמן. כי יש ארבעה אנשים טיפשים שחושבים שהם חכמים גדולים. הם אומרים, כן, יש ארבעה אנשים כופרים בעולם, אבל אנחנו אנשים מאמינים. אנחנו יודעים שיש הקדוש ברוך הוא, לא רק שהם... הם עוד לוקחים קרדיט שהם עוד יודעים שיש הקדוש ברוך הוא. ובעצם אני מדבר על כולם, כן? על כולם חוץ ממי שתכף, חוץ ממי שיודע, תכף נסביר את, את העניין. העניין הוא שמצד האמת, כולם, כולל כולם, כופרים בקדוש ברוך הוא. כל מי שחושב שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא כופר בקדוש ברוך הוא. כי הוא מצמצם את הקדוש ברוך הוא. לכן רבי נחמן אומר שלעתיד לבוא יחזרו בתשובה, יעשו תשובה על תשובה. על זה שהגשים את הקדוש ברוך הוא. מי אתה שתחשב שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם? הרי מבחינתו אין בכלל שינוי בלפני לאחר. איך בכלל חשבת שהוא ברא את העולם, אם מבחינתו בכלל אין עולם? אם מבחינתו אין עולם, אז איך חשבת שהוא ברא את העולם? אתה צמצמת אותו. אתה כפרת בבורא האמיתי, כי הבורא האמיתי הוא אחד. ואתה אמרת, לא, הבורא רצה לברוא את העולם. זה נקרא כפירה. אתה בעצם הענשת עם א', עשית האנשה לבורא. כאשר בן אדם אומר, הבורא רצה לברוא את העולם, זה כפירה. כי אתה בעצם הפרדת בין האור לבין הרצון שלו. כשאמרת הבורא ברא את העולם, אתה כופר. למה אתה כופר? כי אתה בעצם מפריד בין הבורא לבין הבריאה, אתה כופר. ובעצם הכפירה שכולם כופרים בה זה הכפירה של השכל. כי הצמצום של השכל, שבאמת אומר את המילה אני, הוא כופר. מה זה אני? למה יש אני ולא אני? הרי הכל זה אחד. איך מיכל בן אשר אומר את המילה אני? מה זה אני? מה זאת אומרת אני? הרי יש רק אישות אחת, שהיא אני, ואין עוד מלבדה, ואין אני ולא אני. מה זה אני ולא אני בכלל? מה זה אני ולא אני? הבורא לא אומר אני ולא אני, כי אצלו זה כל אחד. עכשיו, שבן אדם אומר את המילה אני, והוא חווה נפרדות ממשהו כל, שבן אדם אומר אני ואתה, אני ואתם נגיד, שבן אדם אומר כזה דבר, הוא כופר. למה הוא כופר? כי הוא חווה את הנפרדות מהבורא. ולכן כולם כופרים, כולם כולל כולם, כופרים, ולכן רבי נחמן אמר שגם את הרבנים הכי גדולים צריך להחזיר בתשובה את כולם, גם את הגויים, כולם, וגם את הרבנים, כולם בחבילה אחת, את כולם צריכים להחזיר בתשובה. כי כל זמן שבן אדם חווה את המקום והזמן, כל זמן שבן אדם אומר ימינה ושמאלה, לפני ואחרי, הוא עדיין מצומצם וכופר בבורא. כי אם ידעתי היטיב, וידעתי, כמובן שזה הדרך החיוב, כי הרמב״ם שלא היה חכם גדול, אמר, אילו ידעתי ביטיב, אין אפשרות לדעת אותו, כי אילו ידעתי ביטיב, בדיוק כמו משה. לא, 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 לא ידעתי אדם בחי. כי אם נראה לי, לא חי, לא ידעתי אדם בחי, אילו ידעתי ביטיב. אבל רבי נחמן אומר הפוך. רבי נחמן אומר, אילו ידעתי ביטיב, ולכן תדע אותו, ותהיה הוא. זה מה שרבי נחמן יודע. הפוך בכלל. כי בוא נקשר את זה לעניין הרמב״ם, כי רבי נחמן אמר, יש דברים שהם בסוד. ולעתיד לבוא הם יהיו מפורסמים. אבל מה הוא אמר את זה באיזה הקשר? אמר את זה בהקשר של הרמב״ם. כי הרמב״ם נחשב לחכם מאוד גדול, חכם, חכם, גם בגשמיות, גם ברוחניות, עכשיו לחכם מאוד גדול, היד החזקה, היד החלשה. זה שרירים. ורבי נחמן אומר שמי שלומד מורה נבוכים רואים על הפנים שלו. כי הרמב״ם היה אתאיסט גדול.
הרמב״ם היה אתאיסט גדול, מצד האמת כולם אתאיסטים, כי אף אחד לא מבין מה זה הבורא, אז כולם כופרים בבורא, אבל הרמב״ם היה...